העביר אשר גולדברג. תופעה מכוערת היום בטדי, קריאות גנאי לפיטר קרגיל, שחקנה השחור של מכבי נתניה. התופעה הזאת חוזרת למגרשים. וגם שחקני בית"ר ירושלים לא רובים נחת מהקהל שלהם, אותם ליווה מטר בקבוקים כשירדו מן המגרש בסוף המשחק מול מכבי נתניה. אורן רוזנשטיין שידר. אל הרר, כדור מצוין לעבר חרזי, איימון יורד להגנה ועכשיו קרגיל מול חרזי. חרזי מגלגל את הכדור אל קושלוק. סיימן שם של קובי משען לעצור את ההתקפה והכדור פוגע ביד ואין שריקה. אין ספק, נגיעה ברורה בתוך הרחבה של מכבי נתניה, אבל כנראה שהכדור שיחק ביד. משען עשה לעבור, קדוש מוציא את הכדור. יש נאב לעבר אוחנה, אוחנה מקפיץ את זה לחרזי, מהאוויר! איזה שער של חרזי! הדקה האחרונה של המחצית הראשונה, וביתר עולה ליתרון בשער יפהפה של רונן חרזי. אוחנה מעביר כדור מצוין עם הראש, חרזי לא מהסס, ומהאוויר אל החיבורים. לאלבז אין שום סיכוי. תקווה שולח את שקבירין. שקבירין מצליח לשלוח כדור מעבר תרטיאק, והנה הכדור בפנים. פיליפ צ'וק משווה. שקבירין מול תרטיאק מצליח איכשהו להעביר את הכדור למרכז. טעות של תומר אזולאי, הסייג לא יוצא, ופיליפ צ'וק שם את הכדור ברשת. אחת אחת. קדוש מצליח להעביר אל חרזי. חרזי חותך פנימה, ובן חמו מסמן לו לקום. חרזי מול קרגיל, חרזי חותך לתוך הרחבה, ואולי שלום תקווה הוא שנגע ברגליו של חרזי והפיל אותו. אולי את זה בן חמו לא ראה. קדוש רץ פנימה, עדיין קושלוק, הנה ההקשתה, אוחנה עולה לא מגיע. חרזי עם מימון, ועכשיו יש הכשלה, ושוב אין שריקה. פשוט לא יאמן. אם קודם עוד היה ספק, הפעם זו הכשלה ברורה. מימון תופס עם היד את חרזי ומפיל אותו. כשכל הליגה כבר מגנה את הגזענות, כאן בירושלים ימשיכו לקרוא את הקריאות הגזעניות כלפי פיטר קרגיל. האמת היא, גם אני מגנה את זה, ואני בטוח שגם כל השחקנים אצלנו. זאת אומרת, מצד השחקנים אנחנו לא אוהבים את זה. קהל צריך קצת יותר לפרגן לשחקנים יריבים, ובמיוחד במצבים כאלה. אני חושב שהקהל באיזשהו מקום צריך להתבגר בעניין הזה, והלוואי שלא נראה את זה ולא נשמע תופעות כאלה יותר.